בוקר טוב, אין תום. פרה רזומיר או נגוסיו דה בא לי, אם מתחשק לי. סרוף על הרפיג'ין, אתה בו? בא לי, סיגניפיקה אהו תאו וונטאג' דה אלגום הקויזה. אוקיי? מתחשק לי, אהו מיזמה קויזה, תאו וונטאג' דה אלגום הקויזה. סור, כנוף על הבא אני, או אני בא, או אני מתחשק, או מתחשק אני, כי אני סיגניפיקה אהו. אסמפרי, בא לי לאכול, בא לי לשתות. איסי יוסף על הדעות רפסואה, כמו פורזמפלו, אל אתם וונטאג'י, בא לה לאכול, אל אתם וונטאג'י, בא לא לאכול. איסי בסקר פלר דה נועס, בא לנו לאכול. אידה אלס, בא להם לאכול. ימיס בכל זה כל מתחשק, מתחשק לי לאכול. יותר וונטאג'י, מתחשק לא אל אתם וונטאג'י, מתחשק לה אל אתם וונטאג'י, מתחשק לנו נוס תמוס וונטאג'י, מתחשק להם אל אתם וונטאג'י, תבום? בא לי לאכול גלידה, יותר וונטאג'י דקומר סורבצ'י, מתחשק לי לאכול גלידה, תבום? אגורסו פרה מקויזיניה מייס. אונובסס פלן, אני רוצה. פרה פדיר אלגום הקויזה, המיז מקויזה. אני רוצה לאכול גלידה. אוקיי, אוקומר סורבצ'ה. אוקיי? סוקאום אקרר, איום אמייס פורצ'ה. אוקיי, עודה. מדה וונטאג' דפזר איסו. תבוא? להתראות, בוקר טוב.